אנחנו הולכים ללמד עכשיו את הריקוד שנקרא בלב כבד, פנים מול פנים, הבן בשמאל, הבת בימין. אנחנו מתחילים בצעדת חילוף על הקו, שמאל ימין שמאל, לאחור ולפנים, כפיפה לפנים וצעדה תימנית לאחור. אנחנו יוצאים בנים, בנות נכנסות פנימה, חילוף 2-3 צעדה תימנית, משקל משקל, הבן עובר מאחורי גב הבת. אנחנו ממשיכים מכאן כפיפה אחד אל השני וסיבוב, כפיפה בפעם השנייה, מסובבים את הבת סיבוב וחצי, מסיימים פנים החוצה, שני בני הזוג שהבן מאחורי הבת. מבצעים משקל הבן שמאל, הבת ימינה וצ'ה צ'ה צ'ה, משקל מסובבים את הבת חזרה וכל הריקוד נרקד מההתחלה. חילוף 2-3, כפיפה וצעדה, הבן החוצה, הבת פנימה, משקלים וחוזרים, אל הבנות, כפיפה וצ'ה צ'ה, כפיפה סיבוב וחצי, משקלים וצ'ה צ'ה צ'ה, משקל וצ'ה צ'ה צ'ה. קראנו את החלק הראשון פעמיים, יש לנו מעבר, הבן נכנס פנימה, הבת יוצאת החוצה בשני צעדים וצ'ה צ'ה צ'ה, שני צעדים, צ'ה צ'ה צ'ה. אוקיי, אנחנו עוברים לפזמון, החלק האחרון של הריקוד. אנחנו מתחילים, זה הולך שתי ספירות, 1, 2, 3. זה כל הקצב בפזמון. יש לנו משקל משקל, צעדה תימנית לאחור. מכאן הבן עובר, אנחנו שנינו גב אל גב, שהכתפיים שלנו החוצה ופנימה, ואנחנו מחברים את הידיים. 1, 2, ובצ'ה צ'ה צ'ה מה שאנחנו עושים, משלימים עוד רבע סיבוב, הבת מסיימת פנים למרכז, הבן מסיים פנים החוצה. אנחנו בחלק האחרון של הריקוד, אנחנו בפזמון, משקל משקל, צעדה תימנית, גב אל גב וצ'ה צ'ה צ'ה. הבן יוצא שני צעדים הבת נכנסת וצ'ה צ'ה צ'ה, כפיפה לפנים וצ'ה צ'ה צ'ה חוזרים אחד אל השני. שוב אותו דבר בדיוק, 1 ו2 לאחור 4, 5 ו6, 7 ו, 1 ו2 ו1 ופול, שני צעדים, צ'ה צ'ה צ'ה. וכל הריקוד מתחיל מההתחלה, אנחנו רוקדים את הריקוד הזה פעמיים, בפעם האחרונה יש לנו עוד פזמון אחד אקסטרה. אנחנו מבצעים משקל משקל לאחור, 1 ו2 וצ'ה צ'ה צ'ה, שני צעדים צ'ה צ'ה צ'ה, מכאן אנחנו חוזרים בשתי פסיעות אחד אל השני וסוגרים. בלב כבד, ליאורה הזמרת.